בוקר טוב לכם, אנחנו נוסעים... מה אנחנו נוסעים? שדרות נראה לי, לא? מה יש בשדרות? איפה זה? שדרות ירושלים? רוטשילד. רוטשילד, וואי, מכיר. אנחנו נוסעים למקום שנקרא שדרות, והחלטנו שאנחנו נאמץ אותו אל ליבנו ואל חיקנו ואל עוד מילים שאני לא מכיר, ובגדול זה אנחנו נוסעים עם הרבה אומץ, נחישות ופחד. אכן שדרות מקום מוכה ייאוש, חוסר תקווה. אנחנו ננסה להפיח קצת תקווה, שמחה, במיוחד בחג פורים. אני חושב שמאוד חשוב, זאת אומרת, לבוא ולהראות שאנחנו איתם, ובגלל זה אני מקווה שהם הכינו אוכל. כשאמרתי לך להצטייד בקסדה ושכפ"ץ אתמול, איך זה גרם לך להרגיש? שמן, כי דמיינתי את עצמי עם כל הלבוש הזה והקסדה כמו לפני שנה, ומה שטוב בשבילנו טוב בשביל אני אולי אגיד את זה אחרי זה עוד פעם, אבל אני חושב שזה נורא חשוב לבוא לפה, כי ברור שידעתי שזה לא פאניקה פה ולא זה וזה, אבל תשמע, רגיל פה, אנשים חיים, לא בורחים מפה, זה לא עיר רפאים או משהו כזה. זה כמו שאמרת מקודם, את באה משדרות, את אותנטית, את מייצגת את המקום הזה, ספרי משהו, תגידי כאילו על החוויה כאן בחודשים האחרונים, כאילו... אתה מכוון יותר ב8 שנים האחרונות. ב8 שנים האחרונות, זה בדיוק מה שהתכוונתי, כן. היית קרוב. כן. בעיקרון קצת קשה בשדרות, זה צריך להיות עם אופי חזק, ולגור פה שוב ולא לעזוב. כן. החיים לא כל יום קל, היום זה יום יפה, עם שמש, נעים, נקווה שלא נשמר בצבע אדום, אבל צריך הרבה חוזק. ומה עושים פה בצבע אדום? צבע אדום, טוב, אם עכשיו יש צבע אדום, אין לנו מיגוניות ממש באזור, אז אנחנו פשוט משתטחים על הרצפה. תופסים מחסות. אמורים, תושבי שדרות לא ממש עושים את זה, אנחנו די צוחקים אפילו על התל אביבים שעושים את זה, למרות שאנחנו צריכים לעשות את זה. מה, רגע, אתם כבר באדישות לא מתייחסים לזה? לא, האמת היא שהיום זה פחות אדישות, כי כבר נהרגו הרבה אנשים בגלל הקסאמים. הקסאמים של היום זה לא של פעם, אז יש באמת בעיה. אז אנשים באמת, היום שדרותים, לעומת פעם שהיו מסתכלים, היינו ככה, באמת, מסתכלים, ככה. היום זה ישר מתחבים מתחת למכונית או משהו, לא יודעת מה. אז תלוי איפה אתה. זמן התעופה הוא די ארוך, לא? כמה? זה 20? 15 שניות? כן, זה מרחק של 200 עד 250 מטר אווירי. זה לא נותן הרבה זמן. לא. עכשיו לענייני הקניות, מה יש פה אמרת שוב? יש את השופרסל. יש את זה גם בתל אביב. נכון. ומה זה פה? פה זה ויקטורי, שאגב, פה ממש, אתם רואים איפה יש את השלט ויקטורי? פה נפל קסאם ובן אדם נהרג, זה בנימה קצת פחות עליזה. אוקיי, אם יש לך עוד סיפורים כאלה, תספרי אותם לקראת סוף הביקור שלנו. אוקיי. קצת מפחיד, קצת מפחיד. האמת היא שכל מקום פה כמעט גם אני רוצה לצאת לשתות, לבגוד, לשתות. גם אני רוצה לדפוק שמחת חיים ברמקולים שלא טועים כבוד. גם אני רוצה לחטוף, לאכול, לטרוף, לסלול, להכיר את הכל, לרמוס את כל מי שעומד בדרכי, לעמוד על שלי בלי ליפול. גם אני רוצה איתך קטן שפותר נתות וסוגרים לנו, אני רוצה לשלם בזמן מתחת לשולחן איזה עבד נאמן קודמה. גם אני רוצה לשלוף מה שבול, צחוק בביטול, להגיד בצלצול, קניתי, מכרתי, פתחתי, סגרתי, כיוונתי, ירידה ציבור. גם אני רוצה להיות בן של מי שהרימה בעונה וקיבל חנינה, בן של אבא יסדר לי חיים קלים בצבא, אבא ישלם ובטל את התלונה. גם אני רוצה להשתעמם, מתרגש, התחתן. וואי, המחירים פה כל כך יקרים, זה מטורף. אתה חושב שיחזירו? לא. כי אם לא כולם יחזירו, זה מטורף. אין לך שאנחנו נחשבים את זה. אני כל כך מטורף. למצוא את עצמי, זה להיות זה הכי גדול, הכי מהר, הכי יפה. אני רוצה הכל הכי טוב, הכי הרבה. אני רואה את זה מולי, צבעוני, טבעי, על המסך שלי.
אני רוצה להיות שם, אני רוצה להיות שם, אני רוצה גם, אני רוצה גם אני רוצה לקרוא לקבוצות כדור. זה מיגונית. שמה, אם אני כאילו באזור זה אם עכשיו היה צבע אדום, בגלל זה הולכים, בגלל זה תמיד עם חלון פתוח. כן. אנחנו עוצרים עכשיו באמצע הכביש, פארקינג, יוצאים, בורחים, נכנסים לביצים. לדבר הזה? כן. אוקיי. אתה רואה בכל פינה, איפה שיש תחנת אגד, כן. יש כאן. ממש אין בשלום. כן, הבית הזה אתה רואה את כל הסדקים. כן. זה כאילו כבר בנו אותו פעם שנייה. אחרי קסאמים, זאת אומרת. כל אלה זה רסיסים, כל האלה שאתה רואה שם. כן. הבית הזה ממש, עם האבן הירושלמית, ממש פה. כן. הוא נחרב לחלוטין, זה של שכנים שלנו. הבית הזה, אחריו יש בית ממש צמוד, שזה הבית של אלה אבוקסיס. מה שהיא עשתה ביום שבת, היא הלכה לתנועה, היא הייתה מדריכה בתנועת נוער לא חרדית, אבל דתית, בני עקיבא, והיא יצאה עם האח שלה למרכז, והם חזרו לפה בסביבות 4 בצהריים. הם חזרו לכאן, ואז שמעו את האזעקה, אז זה היה שחר אדום, ואז מה שהיא עשתה, היא באופן אוטומטי קפצה עליו, והקסאם פגע פה, באיפה שהחול פה, והם היו בשביל שם. עכשיו, הקסאם נחת והתפוצץ, והקטע עם קסאמים שכשהם נוחתים, הם נוחתים ככה, כאילו, הם נוחתים ככה, אבל הם מתפרצים כמו מטף של מים, אוקיי? זה יוצא ככה, במטריה כזו. ומה שקרה זה שבגלל שזה פגע פה, הרסיסים עפו עליה. הם פגעו לה בראש, בוא נגיד פגיעת ראש מאוד מאוד חמורה, והיא אושפזה כמובן מיד. אחיה גם היה פצוע, אבל רק סריטות וחבלות. הוא חי עד היום, לליל. ומה שקרה זה שהיא שבוע שכבה בקומה, ואחרי הקומה היא לא החזיקה מעמד. זה באמת בחורה יוצאת מן הכלל, והיא רק דוגמה אחת ל-12 אנשים שנהרגו בעצם מטרור, שיש פה ממש קרוב. יחד עם התפילה, אנחנו צריכים את המעשים, אנחנו צריכים להגיע לפה, לתמוך, להיות ביחד. ראינו את האירוע המצער הזה של אלה שנהרגה פה בחברה של עדי. זה נורא, ממש גורם לי להבין כאילו את גודל הבעיה פה, כי אתה פה, אתה שקט, אתה לא מרגיש את זה, אבל באמת יש פה עניין. וזהו, בתור מאמינים, משיחים, אנחנו צריכים להתפלל, לעמוד עם סתירות, זה המחויבות שלנו. צריכים כמובן להתפלל, אבל כמו שאמרנו, הרבה יותר מזה גם, לעשות. ולבוא לפה, ולעשות את הקניות פה, ולתמוך באנשים, ולראות האנשים שהם כן חלק מהמדינה. הבעיה הזאת לא רק בסתירות, זה משפיע על כולנו. בחוץ שקיעה של יום שני, וערבים מתפללים כי איזה חג. חבר למין מסע כזה בחורף מסתכל בי, רגליו קצרות אבל ראשו חכם.